אנחנו מהטלוויזיה המקומית. כן. טוב, אז אני... כן. לא, את רוצה לשאול? השאלה היא מה... כמה מילים על הערב. כן. טוב, הערב הוא מוקדש ליוזמת ג'נבה, וזה פשוט יהיה מעניין מאוד לשמוע את עמדות כל הנוגעים בעניין. יש עוד סיכוי להסכם ג'נבה לדעתך? אני מציע... תראה, אם אין סיכוי להסכם ג'נבה, אז חייב להיות סיכוי להסכם אחר. ודאי יהיה ויכוח על הסכם ג'נבה, כן, לא. אמנם יש לי דעה בנושא הזה, אבל תמיד טוב לשמוע ולראות מה יש לאחרים להגיד בנושא הזה. אני משערת שזה הרבה יהיה תיאוריה. ולמען האמת, הכנס הזה קצת הפתיע אותי, כי אני חושב שהיום כבר רוב המפלגות במדינה השלימו העובדה שיהיו שתי מדינות לשתי עמים. כן, אתה יודע מה הולך לקרות פה? לא, אני במקרה שמעתי משהו של התוכנית על השלום, נו, אוסלו, שלום אוסלו, חתימת אוסלו. ג'נבה, אוסלו, אי נועם, וזהו. מה המצב? הכינרת עלתה בעוד כמה סנטימטרים, המצב מצוין, לאט לאט. אסור לבית תקווה, תמיד צריך לקוות שיהיה טוב יותר. אומרים כמו בחינוך, שתמיד צריך להאמין. זה מתאים לי. הזמין אותי, אני בא. חבל שלא באו יותר נשים רק. אני מניח חבר כנסת רון, שסבור יוזמה חשובה. פתרון שיש שתי מדינות לשני עמים. אני לעומתו סבור באותה מידה שזו יוזמה חשובה, אבל לא מעשית. ורק עכשיו אני בא מהכנסת והיה נאום מאוד מרחיק לכת של אהוד אולמרט שאמר זה הפתרון היחידי. ולמה לא מעשית? בגלל שאין היום שום אפשרות להגיע להסדרי קבע עם הרשות הפלסטינית בגלל המצב הפנימי ברשות הפלסטינית. ומה אמר ביבי? לא אמר. לא אמר, זה גם אמר. נכון. וסופיאן אבו זיידה מהרשות הפלסטינית שבודאי יספר לנו מה דעתם. חייב להיות שלום. הבעיה שלנו לא עם ג'נבה או עם מדריד. הבעיה שלנו שעדיין אין שלום. וזה מה שחסר לנו. ואתה חושב שיש עוד סיכוי לאור השנה האחרונה שעברנו? המצב הוא קשה, המציאות הוא קשה, היא קשה, אבל אנחנו צריכים לעשות את המאמץ. יש לנו דיון פנימי, דיאלוג פנימי בקהיר על הרכבת ממשלת אחדות לאומית פלסטינית, והדבר היחיד שמונע הרכבת ממשלה ואחדות בתוך העם הפלסטיני הוא הסעיף המדיני. לאור תוצאות הבחירות ולאור הממשלה שתורכב ותושבע מחר, יש או אין פרטנר ישראלי? זו שאלה אחת. בתוך הליכוד, בתוך הבית הלאומי, בתוך מפלגתו של ליברמן, שבעצם חושבים שהפתרון של שתי מדינות לשני עמים הוא פתרון שגוי, יכול להיות שלא יכולים לבטל אותו באופן פרונטלי, צריך לעשות מהלכים בכדי למנוע אותו. כל הסכסוך המזרח תיכוני, מיום שהוא קיים, זה תמיד היה השאלה איך בוחרים באופציה גרועה, שכל מעלתה שהיא טיפה פחות גרועה מאחרות. אם האופציה הזאת תהפוך לאופציה לא ריאלית, אין לאנשים שרובו של הציבור בארץ תשובה, כי האלטרנטיבה לפתרון של שתי מדינות ושתי מדינות זה קומבינציה נוראית של רודזיה וסומליה. רודזיה במובן של אפרטהייד, וסומליה במובן של אין מלך בישראל, לא בישראל, אין מלך בפלסטין, ואחד נלחם בשני. אומרים שרון, ב-12 למאי 2003, כשקיבלה את מפת הדרכים,
קבעה כיעד מדיני הקמת מדינה פלסטינית בתום התהליך. מי שיחזיר אותנו אחורנית, גם בהסכמות הבסיסיות האלה, זה יהיה חמאס. לכן, אני כרגע את הקושי בשאלת הפרטנר רואה בעיקר בצד הפלסטיני, למרבה הצער, תוך תקווה שהוא ייפטר. מי שמחפש סיבות, ואני אומר לכם תמיד, ותמיד אני מאמין, מי שמחפש סיבות, לא לחדש את השיחות, ולא לקבל את המחויבות, יש לו. ויש הרבה. יש כוחות עצומים במרחב הערבי ובתוך העם הפלסטיני, וסופיאן יודע את זה, שאו התייאשו או אף פעם לא האמינו בפתרון הזה, הם המקבילה של הסרבנים הישראלים. אני מודה בצורה הברורה ביותר, ישראל לא זו בבת שלא כמעט התחייבו של נושא התנחלות, היא הפרה אותה. גם בנושא המאחזים הבלתי חוקיים, גם בנושא של הקפאת ההתנחלות הקודמת, חד משמעית. כל מה שסופיאן אמר בעניין הזה, אמת לאמיתה, וזה אולי אחד הפרקים הבלתי מפוארים ביותר בהיסטוריה המדינית שם. אמר חלד משעל אתמול, לסגן ראש המודיעין, גם מה שפורסם בתקשורת, לסגן ראש המודיעין המצרי, אני בחיים שלי בעולם לא נכיר במדינת ישראל, אנחנו נכבד את ההסכמים, תשגיח, אנחנו נכבד את ההסכמים שאש"ף חתם. אני אומר לך עוד הפעם, אם תוקם ממשלת אחדות לאומית, שתכבד את ההסכמים, כמו שאני לא מבקש מזבון אור לב לחתום שהוא מקבל את מפת הדרכים, כי הוא לא מקבל אותה, למרות שהוא יושב בממשלה, אני לא דורש את זה מהחמאס. ערב טוב לכולם, אמנם לי זה הפעם הראשונה ככה להיות בכינוס שהוא קצת זר לי. אני גדלתי בבית בית"רי, אז אני מה שנקרא ימינה מדובי, אז לפחות כך גדלתי, ואני חושב שהמציאות חזקה יותר מכולנו, ובסופו של דבר הפרגמטיות תנצח, אמר את זה דובי ואני מסכים איתו לחלוטין. הקמת מדינה פלסטינית עצמאית בגבולות 67, תאמין לי, אינטרס ישראלי יותר מאשר אינטרס פלסטיני.